היום אנחנו יוצאים לדאונווינד, חוף נווה ים, בצפון יותר, רן של 30 קילומטר. וקצת מאחורינו שם עמית ענבר שעזר לי בטרמפ, הוא יוצא עם הפראווינג, אני יוצא עם המשות, שניים נהדרים באזור ה-20 קשר. וזהו, תכף ניכנס למים, תיים נחווה את הלוקיישן הנדיר הזה. אפשר לראות על העצים פה שהכל רץ טוב, הכל עובד נדיר. אנחנו גולשים היום על הפיירבול 1150, שיש לו בעצם שטח של 1000 עם התורן 75 אולטרה מודולוס, שזה קרבון מחוזק, ופיוסלאז' אולטרה שורט שהוא בעצם 66 סנטימטר, וטייל אחורי סקיני 30, כנף אחורית מטורפת, מהירה מאוד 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 קטנה. וזהו, שיהיה לנו בהצלחה. מכמורת, רוח צפונית, קצה, וליווי של עמית ענבר, ה-OG של התחום. זהו, כיף לגלות מחוזות חדשים, לראות איך הים פה מתנהג. אפשר לראות באמת שהסוולים פה מאוד נקיים, מאוד הולכים כיוון טוב. עדיין קטנים, אבל אני מעדיף אותם לפעמים ככה, יותר עקביים, יותר נקיים, הרבה פחות וואבל במים. נכנס קצת עומק ומשם נמשיך. זה ים. זה עמית ענבר ברקע. היידה, איזה כיף התנאים פה נקיים. עכשיו אפשר להתחיל. ביגי ולב ים גל. אנחנו לא משדר את כל העניין היום, תכף אני מקפלש. Here we go, here we go. טוב, חזרנו לעדכן. אנחנו די עמוק בים, פה סוואלים מטורפים, מאוד רציניות. תפסנו קצת עומק מהחוף, תנאים פה יותר סואל, יותר דחיפה, ממשיכים קצת עדיין לעומק. טוב, תנאים מושלמים, פויל עובד נהדר, בדיוק במהירות שהייתי רוצה להיות. עמית ענבר טיפה לפנינו. יאללה, let's go! קיו, כן.
טוב, חשבנו שסיימנו. מסתבר שזה לא היה מכבורת. אני עדיין לא מכיר פה את הסממנים של החופים. קיבלנו בונוס, ממשיכים. החוף הבא. טוב, אנחנו עוברים עכשיו חדרה, לערובות. עד כה רן פצצה, גלים מאוד גבוהים. לפעמים קשה לי קצת לעמוד מכבורת. הגענו, מצאנו את החוף בסוף, היה לא פשוט, אבל הגענו 30 קילומטר פצצה, כיף חיים. תודה לעמית על השם, יאללה עד הפעם הבאה. טוב, בואו נסכם קצת דיבורים, קצת כמה מילים, מה שנקרא. אז קודם כל, 30 קילומטר זה באמת סוויט ספוט כרגע עבורי. חשוב מאוד, לפני היציאה למים, לפני הגלישה באמת, לדעת המסלול, להבין את המסלול שלך, לוודא שאתה יודע איפה לצאת. זה קצת עיכב אותי, קצת לקח לי קצת מהקצב. זהו, איזה כיף, איזה חגיגה. מתנהגים פצצה, ציוד עובד אש. הרגשתי בעומק קצת שהגלים קצת יותר מדי גבוהים שם בשביל המהירות של הכנף שלי, קצת לי קשה לעמוד בקצב. יכול להיות שאני צריך ללמוד קצת, אולי לרד לכיוון החוף, שם האנרגיה יותר נמוכה. אז זה טיפ למי שבאמת גולש עם כנפיים גדולות. לא ללכת עמוק ממש, כי שם באמת המסה של הים היא יותר רצינית. אז זהו, הנה עמית ענבר, זה בן אדם מקצוען, זה היה מספר אחד בתחומו, זה. היידה, זהו, היה טוב, עמית, היה פצצה. חתיכות בעומק. וואו. לא ידעתי לאן אני יוצא. פתחתי GPS כבר, פתחתי גוגל מפס. ואיפה אני נופל? ליד הקרישים. לא עצרתי, כי הייתי בעומק קצת, אבל בדיוק שמה אני נופל, אתה יודע, צריך לעצור לחפש.